שלום לדוקטור אברהם אמיר, מנתח פלסטי מומחה. שלום וברכה. אמנם החלק הקשה במהפך שלי היה השלת עשרות הקילוגרמים מהגוף שלי, אבל הגוף ספג טראומה לא קטנה. מן הסתם העור לא נשאר אותו דבר כפי שהיה. זה היה בעצם הדבר שהכי פחדתי ממנו שהתחלתי את כל התהליך. אז באופן כללי, מה סובלים בעצם אנשים שמורידים כל כך הרבה קילוגרמים? אוקיי, אנשים שעברו ירידה דרסטית במשקל, למעשה אפשר להסתכל עליהם כאילו שהחלימו עם מחלה מאוד קשה. המחלה גרמה לנזקים פנימיים וגם חיצוניים. הנזקים הפנימיים זה כמו סכרת, יתר לחץ דם, והם ברובם הפיכים. כל המחלות המסוכנות. כן, סכרת, יתר לחץ דם, בדרך כלל מתאושש. לעומת זאת, הנזקים החיצוניים בדרך כלל לא מתאוששים. מדובר בהתרחבות של האור עקב השמנת יתר. האור יכול להתרחב עד מידה מסוימת ולחזור חזרה, ולעומת זאת גם התת אור יכול להתרחב, יש התרופפות של רקמת החיבור מתחת לאור, יש גם דחיקה ועיבוד של השרירים. כל אלה נזקים של השמנת יתר. יש אזורים מיוחדים שבהם מתמקדים הנזקים האלה? כן, בדרך כלל הנזק הכי גדול זה באזור הבטן. בדרך כלל באה אישה עם סינר, עם עודפי אור בדופן הבטן, היא רואה שהבטן שלה עדיין בולטת, היא יכולה לאבד המון קילוגרמים, אבל הבטן בולטת. מדוע? כי יש נזקים לשרירי הבטן. השרירים נדחקים הצידה, ותוכן הבטן בולט, למרות שהיא למעשה אין לה כמעט טיפת שומן. אבל יש נזקים לדופן הבטן, וזה גורם למעיים לבלוט החוצה. באילו עוד אזורים מתמקדת הבעיה? הבעיה, בנוסף לבטן, שזו הבעיה קריטית, שם יש את הבדלי הנפחים הגדולים ביותר, יש גם את הבעיה במקומות אחרים, כמו השדיים שמתרוקנים ונופלים. יש לנו גם נפילה של עודפי אור בירכיים, בפנים, בגב, מופיעים כפלים. כך שלמעשה צריך להסתכל על זה בתלת מימד ולראות שיש ירידה ועודף, יש למעשה עודף מעטפת מסביב לגוף, שצריך לטפל בקליטת עודפי האור והידוק של הרקמות שהתרופפו. אם למשל אני אעשה הרבה כפיפות בטן, אז הבטן לא תחזור למצב המקורי שלה? לא, הבטן לא יכולה לחזור כי יש בעיה עם עודפי אור. זאת אומרת שגם אם יש לי את הבעיה בכמה אזורים, אז אני בעצם אצטרך ניתוח בכמה אזורים. אפשר לעשות את הכל בניתוח אחד? בדרך כלל רצוי לא לעשות את כל הניתוחים בבת אחת, בגלל עיבודי הדם הגדולים שיכולים להיות, וגם כעיקרון מנתח פלסטי צריך להתרכז במקום אחד, באזור אחד, ולעשות אותו הכי טוב מאשר להתפזר על מספר מקומות. מה לגבי סיכונים אסתטיים? יש כאלה? יש סיכונים בהחלט. אנשים שירדו בגדול, למעשה יש להם עודפי כלי דם, והם חשופים יותר לדימומים מאשר אוכלוסייה רגילה. כך שזה סיבוך ששכיח יותר אצלם, וצריך לקחת את זה בחשבון. יש מקרים שבהם תסרב לנתח אנשים? כן. אם המשקל עדיין לא יתייצב, אנחנו לא מנתחים. בדרך כלל מחכים 6 חודשים שהמשקל יתייצב, ואחרי זה רק אנחנו מנתחים, כי אין טעם לעשות ניתוח, והמנותח ממשיך, הפציינט ממשיך לרדת במשקל. קונטרה-אינדיקציות, מקרים אחרים שלא לנתח, אנשים שמעשנים בצורה מוגזמת, ואנשים עם סכנות אחרות, כמו בעיות לב או סכרת, דברים כאלה. אז בעצם יש תקווה, אדם שהיה שמן יכול להחזיר את הגלגל אחורה ולשנות את האור שלו לחלוטין? כן, זה תלוי בכמה גורמים. אם הייתה השמנה וירידה קיצונית, כמובן תלוי באיכות של האור. אם האור הוא אלסטי ויכול לספוג את השינויים ולא ניזוק, אז אין בעיה. בדרך כלל האנשים האלה מאוד משמינים והאור עובר את הנקודת אל חזור, הקפיציות נשברת ואז יש עודפי אור. ואז הם כן צריכים, ברוב המקרים צריכים ניתוח להרחקת עודפי האור והידוק הרקמות שהתרופפו. הכי חשוב, אותי היית מנתח? בהחלט, אבל את נראית טוב מדי. תודה רבה דוקטור.